פרק כ"ו. בראשית ממלכות יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה מאת אדוני לאמור. כה אמר אדוני, עמוד בחצר בית אדוני, ודיברת על כל ערי יהודה הבאים להשתחוות בית אדוני את כל הדברים אשר ציוותיך לדבר עליהם, אל תגרע דבר. אולי ישמעו וישובו איש מדרכו הרעה, וניחמתי אל הרעה אשר אנוכי חושב לעשות להם מפני רוע מעלליהם. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, אם לא תשמעו אליי ללכת בתורתי אשר נתתי לפניכם, לשמוע על דברי עבדי הנביאים אשר אנוכי שולח עליכם, והשכם ושלוח ולא שמעתם, ונתתי את הבית הזה כשילו, ואת העיר הזאת אתן לקללה לכל גויי הארץ. וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר את הדברים האלה בבית אדוני. ויהי ככלות ירמיהו לדבר את כל אשר ציווה אדוני לדבר אל כל העם, ויתפסו אותו הכהנים והנביאים וכל העם לאמור, מות תמות. מדוע ניבאת בשם אדוני לאמור, כשלא יהיה הבית הזה והעיר הזאת תחרב מאין יושב? ויקהל כל העם אל ירמיהו בבית אדוני. וישמעו שרי יהודה את הדברים האלה, ויעלו מבית המלך בית אדוני, וישבו בפתח שער אדוני החדש. ויאמרו הכהנים והנביאים אל השרים ואל כל העם לאמור, משפט מוות לאיש הזה, כי ניבא אל העיר הזאת כאשר שמעתם באוזניכם. ויאמר ירמיהו אל כל השרים ואל כל העם לאמור, אדוני שלחני להינבא אל הבית הזה ואל העיר הזאת את כל הדברים אשר שמעתם. ועתה היטיבו דרככם ומעלליכם, ושמעו בקול אדוני אלוהיכם, וינחם אדוני אל הרעה אשר דיבר עליכם. ואני הנני וידכם, עשו לי כטוב וכי ישר בעיניכם. אך ידוע תדעו, כי אם ממיתים אתם אותי, כי דם נקי אתם נותנים עליכם, ואל העיר הזאת ואל יושביה, כי באמת שלחני אדוני עליכם לדבר באוזניכם את כל הדברים האלה. ויאמרו השרים וכל העם אל הכהנים ואל הנביאים, אין לאיש הזה משפט מוות, כי בשם אדוני אלוהינו דיבר אלינו. ויקומו אנשים מזקני הארץ, ויאמרו אל כל קהל העם לאמור, מיכה המורשתי היה ניבא בימי חזקיהו מלך יהודה, ויאמר אל כל עם יהודה לאמור, כה אמר אדוני צבאות, ציון שדה תחרש, וירושלים עיים תהיה, והר הבית לבמות יער. ההמת המיתוהו חזקיהו מלך יהודה, וכל יהודה הלא ירא את אדוני, ויחל את פני אדוני, וינחם אדוני אל הרעה אשר דיבר עליהם, ואנחנו עושים רעה גדולה על נפשותנו. וגם איש היה מתנבא בשם אדוני, אוריהו בן שמעיהו מקריית היערים, וינבא על העיר הזאת ועל הארץ הזאת ככל דברי ירמיהו. וישמע המלך יהויקים וכל גיבוריו וכל השרים את דבריו,
ויבקש המלך ההמיתו, וישמע אוריהו, ויירא, ויברח, ויבוא מצרים. וישלח המלך יהויקים אנשים מצרים, את אל נתן בן עכבור, ואנשים איתו אל מצרים. ויוציאו את אוריהו ממצרים, ויביאוהו אל המלך יהויקים, ויכהו בחרב, וישלח את נבלתו אל קברי בני העם. אך יד אחיקם בן שפן הייתה את ירמיהו לבלתי תת אותו, ויד העם להמיתו.